וואי, אבא, תקשיב, היום קרה לי בבית ספר אסון. אסון? עזבי אסון. הגענו עכשיו לחבר טוב שלי. מי זה החבר? הגענו לבית של בני. מצפה פה הפתעה מגניבה. בואו ניכנס. מה היה בבית ספר היום? כן, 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 כן. או! בני! ברוכים! ברוכים הבאים! שימו לב, אתם מסתכלים על זה כאילו שם משפחה רגיל, אבל הלו, בכל מקום בארץ, כשאתה נכנס לכל עיר, מה כתוב? ברוכים הבאים לרעננה. ברוכים הבאים לכפר סבא. ברוכים הבאים לנהריה. חזק. ברוכים הבאים ליבנה. אתה נכנס לארץ, תקשיבו, אתה נכנס לארץ. ברוכים הבאים לישראל. בני, הבנו, אחרי... טוב. כנסו. אפילו בבית כנסת, כשהרב מסיים את הקריאת תורה, אתם יודעים מה הוא אומר? כולכם ברוכים. חזק. טוב, שבו, שבו, חבר'ה, טוב שבאתם. אתם צמאים, רעבים, משהו? לא תודה, לא תודה. חבל. יש פה למטה קיוסק, יש אחלה דברים, יכולתם ללכת. באמת, אם בא לכם, תלכו, תקנו שם ותבואו. בסדר? יש גם סנדוויץ'ים שם, יש לו מבצע 15 שקל סנדוויץ'. כדאי לכם. ברד בחינם. כן, אבל בלי קש, בלי קש. מי מביא ברד בלי קש? מה זה להביא לבן אדם ברד בלי קש? אתה מבין? עכשיו, מה קורה? הוא מביא לך את הברד בקוס כזאת, עכשיו תחשוב, אין קש, אבל יש את החור, ואז צריך... אתה מבין, ואז משפחה, הוא אומר לו כל הזמן, תביא קש, הוא לא מביא קש. הוא לא מביא קש. טוב שבאתי. יש לי רעיון. אז מה? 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 מה קורה? בום, רגיל, אתה יודע, אחלה, הופעות, עניינים. מה? מה? חדש? אתה תופס טרמפים? מה זה? לא, לא, מה? טוב שבאתם, בטח. תקשיבו, אני מעלה מופע חדש עכשיו. וכתבתי כמה פאנצ'ים למופע החדש. אני רוצה לנסות אותם עליכם. זה בסדר? מה, בשביל זה באנו, מה זאת אומרת? אנחנו הקהל הכי טוב, אנחנו... תקשיב, אתה... וואלה, אני מתרגש. אבל תקשיבו, אני רוצה שתהיו איתי כנים. גם אם זה לא מצחיק, תגידו לי שזה מצחיק. בואי, אתה קורא אותי, בואי, אתה קורא! מה? לא התחלתי, רגע. אוקיי. תקשיב, בני, אני רק רואה אותך ואני כבר נקרא, אני דמעות בעיניים, אני לא יכולה, בני, אני לא יכולה! בני, אני קורא לך! לא, לא, אני עוד לא התחלתי, אתה קצת מגזים. חכה רגע, חכו, גם אתם. שנייה, תן לי, אני אתחיל. סליחה. טוב, אתם מכירים את זה שיש לך יום הולדת, ואז תמיד יש את החבר הזה שאתה אומר לו, מה קורה? אז הוא אומר לך, אני אביא לך את המתנה מחר. והוא אף פעם לא מביא לך את המתנה, הקמצן הזה. הוא אף פעם, הוא לא מביא, הוא לא. גם היום, כאילו, לא מביאים מתנות ליום הולדת, יש כאילו פייבוקס. אז נגיד, לבן שלי הייתה יום הולדת, אז העבירו לו כסף בפייבוקס. עכשיו, הוא נהיה כאילו איזה משקיע. הוא בא לאשתי, הוא אומר לה, אמא, תגידי, כמה אספת לי? כמה יש עכשיו? מה, יש 500? אני רוצה להשקיע. מי אתה? הוא אומר לה, אמא, בואי נקנה ביטקוין עם הכסף של המתנות של היום הולדת. הוא בן 11 רוצה לקנות ביטקוין, אתה מבין? הילד רוצה ביטקוין. לא, גם הורג אותי שאנשים אומרים, הכלב הוא חברו הטוב של האדם. אני, יש לי כלב. 15 שנה המסכן הזה אוכל ושותה את אותו אוכל ושותה רק מים. מי נותן לחבר הכי טוב שלו רק לשתות מים ולאכול את אותו אוכל כל הזמן? כשבא אליך חבר ואומר לך, אני רוצה לשירותים. מה, אתה אומר לו, בוא, אני אקח אותך למטה? אז איך יכול להיות שהוא החבר הכי טוב שלך אם אתה מוריד אותו למטה כל פעם שהוא צריך שירותים? טוב, עכשיו יש גם בבית ספר את הילד המעצבן הזה שיושב לידך, ואז הוא עושה לך קו באמצע השולחן, זה החצי שלי, זה החצי שלך, זה החצי שלי, די כבר, יא מעצבן!
נו, איך ההופעה? חלום. ממש חלום. מרוב שזה חלום, הם אפילו לא רוצים להתעורר. מה אתה אומר? מה אתה אומר, יניב? איך הבדיחות? את האמת, בני? כן. ורק את האמת? בטח. הקטעים שלך, הטבעיים שלך, זאת אומרת, לפני ההופעה, כל הצחוקים, כל הדברים האלה, הרבה יותר מצחיק מההופעה שלך. תקשיב, זה מדהים. אתה לא השלישי שאומר לי את זה. אתה כאילו זה... לא, טוב שאמרת לי את זה, אתה יודע, זה א' ב' יהושע בחברות הדבר הזה, כנות. קצת מוגזם המשחק שלך, לא יניב?